תודה. הערב ב-7 תיפתח בגלריית החלונות במרכז עזריאלי תערוכת הצילומים רגעים שעיוורים רואים. התערוכה זו מורכבת מתמונות שצילמו עיוורים. אנחנו מארחים את עידו יערי, יוזם הפרויקט רגעים שעיוורים רואים. בוקר טוב. בוקר טוב. וגידי אהרונוביץ' ממשתתפי הפרויקט. בוקר טוב גם לך. בוקר טוב גם לך. זה נשמע די פרדוקסלי. זה אפילו מאוד. וכל הרעיון של הפרויקט הזה היה ליצור איזושהי מציאות, להראות שניתן, גם בעולם שלכאורה הוא עולם עם הרבה מגבלות, אפשר להתגבר עליהן, ולראיה דווקא עיוורים שלא רואים, הם אלה שמביאים לנו את תמונת המציאות על ידי השימוש בעדשה, במצלמה. והשלב הנוסף שהלבשנו בפרויקט הזה זה שלב של עיצוב גרפי, שבו העיוור יושב עם מעצב גרפי ומתאר בפניו איך בעיני רוחו, בדמיון, נראה לו מה שהוא צילם, והמטרה של המעצב הגרפי זה להלביש את הדמיון על גבי התמונה שהעיוור צילם. איך בונים בכלל שפה משותפת אודות דברים שהם ויזואליים, בין אדם שיש לו ויזואליה, לבין אדם שכל הוויזואליה שלו היא בתוך נפשו? נראה לי שגידי יכול לענות על התשובה הזאת. תראה, דבר ראשון, אני בא במקור ממשפחה שכולה אנשי צילום. מגיל נורא קטן ונורא צעיר, אני חשוף עד היום, ברגע שאני נוסע לחו"ל או משהו, אני תמיד מבקש ללכת לתערוכות צילום ותערוכות אומנות כדי לקבל תיאורים ולחוות תיאורים של העניין הזה. עכשיו, אני גם, תמיד אנחנו צוחקים על זה בפרויקט הזה, סוג של טראבל מייקר. כי אני בחרתי לא לאחוז מצלמה ביד כמו רוב העיוורים, אלא להתעסק יותר בעיצוב עצמו וגם להיות חלק מהתמונה עצמה. אני סבר שנגיד אנחנו ניקח כדוגמה עמוד חשמל. נגיד שאני רוצה לצלם את העמוד חשמל. אני עומד מול העמוד חשמל, נוגע בו, ואם אני מתאר לצלם את הנקודה והצלם רואה את זה בפריים, אני לא מרגיש שבאיזשהו מקום זה יצליח לעבור. אני רציתי ללכת צעד אחד אחורה ולנסות לתת לאנשים את התחושה של מה עיוור בעצם חווה או איך עיוור בעצם חי. אני למחייתי עובד בתמיכה טכנית של אינטרנט בבזק בינלאומי, אני העיוור היחידי בארץ שעושה תמיכת אינטרנט. והחלטתי לעשות בעצם עבודה שהיא תהיה דיוקן עצמי, שבה בעצם אני אראה איך אני חי. אנחנו רואים אותה עכשיו ברקע. המוניטורים פה מקולקלים, לא רואים פה כלום, אבל ברמת העיקרון השתחלתי לאיזה חזרה של תזמורת סימפונית. אני בא מהכיוון הזה של מוזיקה קלאסית לחלוטין, יש לי אוסף של קרוב ל2,000 דיסקים, ואני מתעתד לסיים את התואר השני שלי בלווינסקי. השתחלתי לחזרה שהרעיון היה רק להניף שרביט, ובסופו של דבר באמת ניצחתי עליהם. והקולאז' בעצם מורכב מהמון תמונות שלי בעבודה, שלי בחדר, שלי עם חברים, שלי מנגן, כדי לנסות להראות שאני יכול גם להיות עיוור, גם לחיות וגם ליהנות. קהילה, אני מעביר המון הרצאות בתחום הזה של התמודדות מול עיוורון, לבתי ספר, למועדון לגיל, מי שמשלם מזמין אני בא, לא, כאילו, לוויות, חתולות, מי שמשלם באמת, לא, ברצינות, זה נורא חשוב לי להגיע לכל תיכון, לכל מקום, להעביר את המסר שעיוור זאת לא מוגבלות, זה לא אדם מסכן. אתה יודע, שאני פונה לפעמים לבנות באיזה אתר היכרויות כזה באינטרנט, אז המון פעמים תגובות הן, רגע, אז צריך לחתל את זה, צריך להאכיל את זה, צריך לטפל בזה, איך ניגשים לזה? איך עושה עיוור, כן. עכשיו, דווקא היתרון שלי כעיוור, כי אנחנו בדיוק יודעים איפה זה מתחיל ואיפה זה נגמר, מה אני יכול ומה אני לא יכול. לצערנו, אתה יודע, כשניסיתי בזמנו להתקבל למקומות עבודה, ושלחתי קורות חיים באמת לרוב החברות שאתה מכיר מהפרסמות, ואנחנו לא נזכיר שמות, כי אתה יודע, הם לא פה בשביל להגיב, אבל התגובה הייתה, עיוור לא יכול לעבוד על מחשב, זה מסובך, זה... עד שהגיעו בעצם בבזק בינלאומי ואמרו, אוקיי, בוא ניתן לזה את הצ'אנס. נתנו לי ליום אחד לבדוק שהמערכת ברייל מתממשקת מול תמיכת האינטרנט שלהם, מול המערכות, ואחרי יומיים התחלתי את הקורס. האבסורד הוא שאני יושב ביום יום במוקד צמיחה, נותן תשובות לאנשים רואים, אני אומר להם, תלחצו על הכפתור הירוק בעדכם למטה. הם לא יודעים שהבן אדם שבעצם נותן להם תמיכה, לא רואה את המסך. תוך כמה זמן הרגשת שכבר יש לכם שפה משותפת,
ושאתה מבין את ההוראות שלו לגמרי. אוקיי, אני לא המעצב הגרפי, אני יזמתי את הפרויקט הזה, ויש לנו הרבה מעצבים, ובאמת גידי ישב עם שחר במקרה הזה, ואילן זה הצלם שליווה אותו. נכון. ותיאר, והם גיבשו את הקונספט ביחד. אני יכול להגיד לך יש לנו בסך הכל 21 תמונות בתערוכה. פרטים, רק איפה התערוכה נמצאת, כמה זמן היא מציגה? היום היא נפתחת ב7 בערב בקניון עזריאלי בגלריית החלונות. היא תוצג שם כל חודש מרץ. תמיד חלמתי לעבוד באיזה גלריית חלומות ולהציג את מרקולטי ככה מול ההמונים. בואו בהמוניכם. תודה רבה לשניכם שבאתם אלינו. תודה רבה.